אז מה קורה חברים? אנחנו כאן בסרטון אחד לסלסלת השמנים. זה הפתיח החדש לנו, אתם יודעים, 100 מנויים, ערוץ מכובד. החלטנו לעשות את הספורט לפני האתגר הפיצה, חיכיתם. אז מה קורה חברים? אנחנו כאן באתגר הפיצה, יש לנו מלא פיצות. בואו נתחיל לאכול, למה נראה אמת. גם אני. לא בולסים. מה יש? שמן. אני אוכל ברגיל, סבבה. טעים. אני טעים. למה יש לי צמאה מהמועד? חברים תזכרו, צריך לעשות סאב, כי אנחנו... סאב, לייק, פעמון. היעד הבא שלנו זה 150 מנויים. בוא תקדים, 110. שמן. המטרה לייקים שלנו זה פחות 50 לייקים. בוא תגזים גם. יש לנו זה 100 מנויים, הלו. 20 לייקים, ועלה סרטון אתגר אוכל חדש לבדיקתכם. תודה לפיצה מעדנות שנתנו, שקיבלו, שלקחנו מהם כל האוכל הזה, באמת טעימים. זה מגניב, אתה יכול פשוט, אתה רעב, אין מישהו שאתה לא יודע להכין אוכל, לא לך משהו טעים, אתה פשוט לוקח את זה מחיים בתנור, זה אחלה, אז תודה רבה לפיצה מעדנות. תעשו את זה, זה לא ממומן, כן, אנחנו ערוץ קטן, אנחנו לא יכולים ממומן, אבל תחשבו על זה במעדנות, אנחנו אוהבים פיצה. אוהבים את זה, נכון? אין רצח. וואלה אחלה. בינתיים נראה לדבר כי הוא אוכל הכי פחות. אני וזוהר בינתיים עסוקים בלילוס. אני פשוט רעב. מת. תקשיבו, אני אוכל 4 בביס אחד. אם אתה עושה את זה, אתה יודע מה? 4 שקל. לא בביס אחד, אחי. חושב. אין מה לעשות את זה בבית. אני יכול. יש לי פה 2 משלך. יש לי פה ביוב. זה מפריח. קורא, אבל זה תנור ביוב. אין לעשות את זה בבית, כן? זה מאוד... ממש לא בריא. ממש לא בריא גם. 3 ברצף. אני לא תכניס את זה. לא מאמין שם. לא, הוא יכול להכניס 3, 4 הוא ימות. דו לו בלילה קלריה על החיה הזאת. אני לוקח 4 ברצף. 7. 6. אם 4 לא נכנס לך, אז 6 בחיים. טעים אבל, לא יש כלום רצח, אפילו שזה יקר. וזה יקר יותר דווקא. לא, זה יקר איתנו, זה זול, דווקא זול. מה, הריבועים יכולים להספיק ל5 ימים. וזה יחסית זול. וזה גם מלא. ממש טעים, זה טעים ממש. רק הריבועים זה... אם אתה כבר טוב, תביא מעניין. באמת עוד שלהם נכונה. אני שמתי צלחת של 9 ריבועים בינתיים. רגע, מה אתה אומר, אני מצליח? אחי, אני אוכל 3.25 פיצות, מה אתם אומרים? אני יכול לדחוף, מה אתה אומר, אני יכול? לא, בחיים לא. נראה, תביא מים מהר. דחוף. עכשיו, אני נכנעת. לא היה. הנה. לא היה. תביא לו, גם לי. גם לי יש חמד ים מרעיב. פיל. הוא עוד 2 מטרים. וואו. טוב, בוא נדחוס את זה עכשיו. לא, עוד 2 אתה מכה. קורה? בוא, אני דוחף, אחי, תאכל לאט. כן, ככה יש לנו מקום, יאללה.
מסתבר שנריה יכול יותר הרבה מזוהר. טוב, בקוץ הוא אכל חצי זה, חצי צלחת. אבל אכלתי זה. אני אכלתי צלחת וקצת. אני גם אכלתי צלחת. לא שמתי את הצלחת. סיימתי. מיליונית מהבטן שלך שמפוצצת. מיליונית. אז תאכל את כל זה, נשמה. חברים, זה נהיה קשה. אז לא תעשה. אתה לא יכול כלום, זה אומר להקיא. זה יקל, יכול לאכול אבל חצי אתגר את זה כל לא הפיצה. החברים. אפילו מאור גמליאל הצליח, שמן. מאור גמליאל לא עשה את זה. הוא עשה את זה? לא, אליור בילקס עשה ביואב עשו את זה. נכון, לא. וגם... תקלו. וגם מאור גמליאל עשה... הוא עשה גם סושי. איך הכניסו לו ווסטאבי לפיך. אף אחד לא ראה את זה זה. אומר להקיא. אתה אבל תופס. באמת לא לעשות את זה בבית, זה באמת... משמין רצח. זה לא, 800 קילו, לאכול את ה... כמויות כאלה של גבינה זה ממש לא בריא. זה כולסטרול. באמת מסוכן. וואלה אחי, אני לוקח את זה בפיס. אני לוקח את זה בביס, אני לא צוחק איתך. אוי, זה חם. ויש לי כאבי בטן. כן, וואלה, זה כסוח. כסוח לא, את זה לא נורמלי. אני מנסה 3 וקצת בביס אחד. אנחנו כמעט מסיימים. זה כמעט מסיימים, בטוח שהתחלנו, נדבק. כן, אחי. זה כמעט מסיימים. אני בינתיים כמעט סיימתי 2 צלחות. לא יודע מה איתכם, כאילו. שלושתנו בערך סיימנו 25 פיצות? כן. בערך. לא, יותר. רק אלו זה 24. שמן. לא, אתה תיקח את הפיצה העגולה, רק את הגדולות אני מסיים. סבבה, אתה מסיים 2 פיצות גדולות? אין בעיה, זה אנחנו על איזי. הריבונים. אני רק מת. תראה את ליאו, מה איתו? בחוץ. יש לי כאבי בטן ואני לא שבע. אני כאבי בטן אני שבע, ואני אומר טוב, אני אלך אמר לי מים. אתה שבע? גם לי, ולא. כולה לא אכלנו יום וחצי ואתה כבר שבע? אני יכול לאכול עוד שעה כזה. אני לא יודע ככה. לא אכלת כלום. אני בכלל. רוצה לראות שלך אוכל את השיח שלי. את כל זה? כן, סבבה. אין בעיה. אחר אכלתי את סט האחות. וואי, זה נהיה קשה, קשוח. וואלה, קשוח, כן. אכלתי יותר מנריה, זה מה שבגלל. אין מצב. לקחתי את לא אכלתי יותר ממני. שלוש הענקי יאללה. הזה שזה שווה לבנות. על החיים וואו, והמוות יותר. אחי. בואנה, נריה דופק כאן, וואלה. בואו נסיים. יאללה, זה מסיים. אני דוחס הכי הרבה, אבל נריה מפתיע אותי. וואי, אחי, אני מנסה לאכול את זה עם הלשון. אתה יודע, אני יכול לנצח אתכם ולאכול הכי הרבה, אתם יודעים איך? שאני אוכל לאט ואתם תפוצצו כי אתם דוחסים כמו פרים. וואלה, אחי, אני חושב שאני מסיים את כל הריבועים. לא, אבל תן את זה לנריה. היי. פעם שנייה מקיף שתיים וואי, מים זה גם בחוץ. אחי, אנחנו סיימנו את כל הריבועים. כאילו, אני לפחות סיימתי את כל הריבועים שהיו לי. וגם שהיו לי, לא, שלא היו ככה לי. סיימת אותם 27 ריבועים. רק הוא. נריה עוד 12. או יותר, רגע. אני לא צוחק על המילה, כי אחי, נראה, תביא לי מים דחוף. לנו הבטן אחרי זה. אוקיי, אחי, תקשיבו, באמת שכואב לנו הבטן, אנחנו... נראה כבר חושב לוותר, אבל כמו גבי. נראה לך שאני אוותר? אחי, אתה גבי גבות. אחי, אני לוחש כאן. מה אתה סיימתי, בגבות? אני ונריה סיימנו את כל הריבועים, אני בעיקר. דואר בינתיים רק הם לא עומד 30. בהבטחותיו. אחי, נחסיים הכל. זקנבות. אל תקלל. זה לא כללה. תכנת את זה כללה? סיימתי, זהו אחי, אני כבר לא יכול. נריה! מה, אתה לא יכול יותר? מה, חשבתי שנומה, האחרון שפסיק. זה. אני יכול, אבל...
בתפיסות. רוצים לראות מה זה מטחנת אוכל? אין בעיה. תן לי אזור מתנה. זה קשה. אחרי זה אתה אומר, אין אוכל ובסוף מקיא את הנשמה. אני הפעם לא מכיר נשבר. טוב, בגלל שתניר הרמה לספק קצת מים, אז אני הולך לנגב את זה. ואני הולך גם בסוף ידיים כי אני עושה הצהרה קטנה, כי באמת, אכלתי את כל הריבועים. אז כאילו, מגיע לי. נחזור אליכם עוד מעט חברים. חברים, תגידו לזוהר לגלגל את הפיצה הזאתי עם זה ולאכול את הכל. ועודה, נוסיף עם זה. פיצה שווארמה. וואו, לא, בוא תגזים זוהר. לא, אני יכול לאכול את זה. אז זה אחי, לא אוכל. נכנס. לא, תאכל, זה לא תנסה, נכנס. אז בסדר, אז תעשה ככה. לא, רק גלגל. פיצה אפשר. לא, תאכל ככה, הנה ככה, אחי. וואו. פיצה בוריטו. וואלה, נראה טוב. זה רך הפיצה של מעדנות, אה? יש כאן עוד, כן, אנחנו לא סיימנו. זהו, זה האחרון שאני חוסם. אכלתי את כל הריבועים. אני גם אכלתי ריבועים, אל ת... בסדר, אכלתי כמעט את כולם. אל תגיע. זוהר כאן לא אוכל כלום, אז הוא אוכל לאט, אז עכשיו הוא יאכל את כל הפיצות. ואני מנסה גם את הבוריטו של... נשאר לנו עוד 2, 4, 6, 8. נשאר לנו 8 פיצות. 8 כאלה. כן. וכל אחד כזה בערך. וואי, אני חושב שאנחנו יכולים לסיים את זה. מה אתה שם את זה על ה... גועל נפש. על זה? אתה אוכל את זה. על זה. את מה, את הבוריטו? אתה אוכל את זה. על העונש. לא, אבל זה לעוס. זה לא לעוס, שרמה, זה פשוט... חתכתי את זה. הוא חתך כמו נכה, נשבע לך. נכון. נועם וזוהר, תגידו להם כל הכבוד, כי הם באו מסיום בית ספר. זוהר בא לנועם מתחילת הבית ספר ואני באתי ב4. הוא אכל. ורק אני אכלתי, הם התחילו, לא הכינו זה. לא אכלנו יום וחצי. אז פרגנו להם בלייק, ובסוף. וואי, אחי, באמת יש לי בחזה. סימונים של... זה כואב, הבטן נראה לי בגלל הגבינה מחורבנת. לי כואב החזה, אחי, אני כבר באמת מרגיש שאני לא יכול לאכול, זהו. אחי, הגבינה כבר נהיית מותכת ולא טעימה. היא נהייתה ממסע כבר. באמת, אני באמת לא יכול... אבל אנחנו לא רוצים לוותר. אני לא אוותר, אין מצב, אבל מי שאוכל את הרוב כאן זה זוהר. כך. מצידי להקשיב. אבל מה יש? מה אתה עושה? בוא'נה! פלטון. זה חתיכת שלו, תביא לו את זה חוצפן. טיפש. זה העונש. בוא נוסיף לו עוד אחד. לא. אחי, אני אכלתי 20 ריבועים ורבע פיצה גדולה. אתה יודע מה זה אומר הגרפס הראשון? אני למשל לאכול את כל זה בביס. שרבע קיבה שלי כבר מלאה. רבע. תקלו, זה ביס. נועם, הכל פה גרוס. לעוס. זה לא מפגר. זה שרוף, תסתכלו. שרוף. רואים? מתחת זה יום שני, אחי. אבל זה קשה לי לעשות את זה. הקודמים מאוד טובים. אבל עכשיו זה גרוע. ונתת איזה חצות מפגר. בטח אתה מנוענו. אחי, זה כמו תקשיבו, 4. אכלתי 3 צלחות, אכלתי 20 ומשהו ריבועים ורבע פיצה גדולה, זה באמת שאני חושב שאני כבר לא יכול לאכול אותה. אבל אתה פורש? נו מלאקי, אני לא פורש, אבל אני באמת חושב שעשיתי את חלקי. זה כמו שאם היינו מחלקים את זה, והיינו מסיים את חלקי, אז זהו. אבל כאילו, עכשיו תנתן לנו את האתגר. וואלה, כאילו, זוהר אמר שהוא יאכל את פיצה גדולה. אני מצטער על זה, עמות העולם. נראה, האמת נראה קצת מיואש, אבל אני אני לא חושב מבואס, שבשביל לא הצופים, אני עושה הכל בשביל הצופים. פריונות, אתם יודעים מה זה? כל בלי הבטן אני עוד שנייה מכיר את הנשמה. באמת, אני לא קשור לקהל. אמרתי להם גם את זה בסצה, שאנחנו יצאנו את הסרטון, שבאמת, אני לא עושה את עצמי, באמת אני מלאקי. וכאילו, באמת אני לא מרגיש טוב עם זה, עם הגבינה. אחי, זה עושה לי בלאגן בבטן. זוהר, תעשה בוריטו זה יותר מהיר. בוריטו עם 8. תעשה בוריטו, זה יותר מהיר. תעשה בוריטו שלך. כן, זוהר, אתה לא מסיים כאילו. מה הוא עושה? תראה להם, לא רואים. תלמד. אם לא אוכלים, אוכלים.
וואי, תראה להם, נו. הוא עשה חבילה של סלולת כאלה. אני הולכת לצוף ידיים. טוב, גם אני. זוהר זה... לא. הפסקה קצרה. תקשיבו, זוהר עומד באתגר. אם אנחנו נתנה לנו לו 2 כוסות מים, הוא עומד לאכול את כל הפיתות שנשארו. את כל מה שיש בצלחת הזאת. תקשיבו, תקשיבו. תקלו כאילו. כל זה. כמה פיצות לא נורמלית. לייק. וואלה, תפרגנו לזוהר. תפרגנו לזוהר. זוהר תאכל. אני אנסה לתפוס. אני צריך שהפלאפון יראו את זוהר. אח כוס. כן, רואים את זה. ונרי, אתה צריך לציין את מה שיש לך בצלחת. לא, זה עונש. זה עונש. לא, זוהר, נרי, תאכל. מה זה? אל תגידו לי שאני לא זה, כי אני אכלתי 3 צלחות. כאילו 3 צלחות שהיו מלאות זה הרבה יותר מפלס צלחות עם כל הכבוד. אכלתי, נכון, הקופסאות האלה של הפיצות, אכלתי 2. אכלתי כאילו 24 ריבועים, ועוד אכלתי כזה, עוד אכלתי משולש כזה. אז כאילו באמת... מה שאני אוכל זה כמו 4 צלחות. וואי, נריה באמת נראה כבר... זאת אומרת שאני הולך לעקוף אתכם במה שאכלתי. לא, כן, אני באמת אכלתי כאן הכי הרבה, אבל נריה, אתה כל יכול זה לעקוף כמו עם 4. נריה, אחי. אתה יכול לעקוף. נראה, אני מחסל אותו, מה זה? וואי, נריה נראה מובן, וצריך לסיים את כל מה שיש לו בצלחת. שזה לא הרבה, זה רק 2 ריבועים ועוד קצת מכאן, אבל הוא באמת כבר מובס, ותראה להם את הפנים, מבסות שלך. אחי, הוא גמור, באמת הוא גמור, גם אני, אבל... אין מה לעשות, אתגר זה אתגר. אתגר זה אתגר. אנחנו החלטנו שנהיה הראשונים בארץ שנסיים את האתגר, כי באמת יוטיוברים מדהימים כמו אלי רובילוקס, הם עושים אתגרים אחלה. אבל לא מציינים אותם. כן. נגיד, הנה, 30 ההמבורגרים, אני לא מבינה שלא סיימו. 4 קציצות. כאילו, ליאור אחת. וואי, ליאור מכונה, תקשיבו. ליאור מכונת אוכל. וואלה, הוא לא נראה, נכון? נונסטופ לא נראה כזה. כן, נונסטופ, נראה שלא... וואי, אחי, תקשיבו מה זה, הוא אוכל את 3 אלה ביחד, אני לא שמתי לב. נונסטופ גורס. נונסטופ זה נונסטופ, בלי הפסקות, בלי עצמות. נחזור אליכם ונראה את הצלחת נריה הריקה. עד אז... בוא להדביס. בוא. חברים, נריה החליט שבשבילכם הצופים ובשבילי הוא הכלב החמוד הזה, הוא עכשיו אוכל את... רגע, בוא, תעמוד כאן. האמת שזה כלום, אבל בסדר. הוא אוכל את שתיהם, הוא גמור, באמת אין לו כוח יותר, בוא אבל נשתה. בשבילכם, בביס אחד הוא דוחף את זה. פתח את הפה. לא, פתח את הפה. תעשה את זה. זהו, נגמר. סליחה, תמלאו 5 כוסות. וואו. 5 כוסות מים אליי. רגע, כפיים. אבל כפיים. 5 כוסות מים עכשיו. כל הכבוד לנריה בסוף. עכשיו אני עוד שנייה נחנק, עכשיו. לקחנו. 5. או 6, משהו כזה. בוא תגזים. לא, אני רוצה לסרט. נריה בינתיים עשה את שלו. אני גמור מזמן, אכלתי יותר מדי, באמת אכלתי את כל הריבועים. לא, רק חצי קיבה שלי מלאה, אתה גמור, אומר לי גמור. אחי, אני אכלתי את כל הריבועים, מה אכלת? עיניי, תביא את הכוס שלך. עיגול? למה? כי צריך מלא מים, מלא. אבל אנחנו תן לי לסיים את זה. אין דרך עלייך. וואי. לא, זה... זוהר בינתיים בולס, וואי. אחי, זה אפור. מה קרה לפיצה? הפיצה מהדולות, הפיצה הכי טובה ביקום. פשוט אנחנו לא היה לנו זמן, אז... מה? איך, אנחנו רוצים לעשות חשוב. לא, פשוט נראה, אכלת סופים, כי... אז זו פיצה טובה, אבל פשוט היינו צריכים, לא היה לנו הרבה זמן, אז שרפנו את זה. שרפנו את זה, כן. מה אתה עושה? למה במגבת? למה לא במפית? במפית, אני אתה רוצה לבכות. זו, יאללה, גריסה. מה גריסה? אני יכול לשאול ביחד, אתה אומר לי גריסיים. פעם בא שאתה עושה במפית, בזה, אני לא יודע מה אני עושה פה. אחי, זה אתגר. נכנעתי. נראה הובס, זהו. סתם לא, עדיין לא, אבל כאילו, אין מה לאכול, כי זוהר כבר... שנייה, שמעו. תקשיבו, אני החלטתי שאני לוקח ביס. פשוט ביס. רציני עכשיו, זה קשה. לא קשה בכלל.
לא מצחיק, אחי. צריך מצוין מצוין. קח טוב, זה טרוף. רציני עכשיו, אני לא מבין איך אני יכול לשרוד את זה. אני לא יכולה באמת נתתי לך בישמי, אני פשוט לא יכולה, אני... לא מצחיק, אחי, באמת לא מצחיק, אני עומד... שתת הספה או שתקי. אני הולך לשירותים, זהו. סורי, אני לא יכול. ואז אתה יכול עוד פעם לאכול. טוב. אני... גמור. וואו. תראה פשחת של קיבה. יש לנו בעיה רצינית עם תאורה. בוא. נראה, גם אתה הולך לשירותים, אתה שנייה מת קצת. תקשיבו, אני יודע שאנחנו כבר לא מרגישים טוב, אבל אחי, אנחנו רוצים להיות הראשונים שנסיים את זה. אז נחזור אליכם שזוהר יסיים את כל התארחת שלו, ואז ביחד נאכל את המשולש האחרון. נחצה אותו 3 ימים. אז יהיה מצחיק. ניפגש. רצה להיות חלק מהסרטון, אז הראינו אותו אבל לא יכול כי הוא אסור לו גבינה. אז תגידו שלום וביי. יאללה, ביי פטונה. מה זה מצטער? שנייה, ביי פטונה. תקשיבו, סיימנו בתוכניות. אני ונריה עומדים לעשות דאבל בוריטו, דאבל ביס בוריטו, ואז זוהר יסיים את כל השאר. אם אתה עושה איתי תרבות, אני מסיים את זה באיזי. וואו, זה קשה. רציני נעמי, עוד שנייה, כי הוא הלך לשירותים. אחי, באמת זה אתגר מסוכן. זה אתגר מאוד מסוכן, אל תנסו את זה בבית. כן, באמת לא צוחקים, זה לא כאילו לסרטון, זה באמת מסוכן. למרות שאנחנו ילדים, אנחנו לא צוחקים. בואו, אנשים, אני עושה את הביס הראשון, נראה עושה את הביס השני. איזה ביס, אימא. קח את השני, תשאיר לי את האמצע, זרוק לו בבא. למה זה לא נחשב האמצע. נעמי, תרם איתי, אני מבטיח, אני מסיים את זה באיזי. תראה אותך. על כמה? טוב, בינתיים שזוהר גומר את הכל, שהוא יוכל